אוקיי חברים, אני פותח. בואו נפתח את זה. נראה רגע. אוקיי. השחקן הראשון שיוצא הוא... מי זה? שוב פעם, עכשיו זה בקלפי בובה, זה מתחיל לחזור על עצמו, כאילו... די, כאילו זה מעצבן, שפשוט אין לי הרבה חבילות. ומה? אין לי הרבה חבילות, וכל הזמן מתבזבז לי על שחקן שכבר יצא. אני יודע שזה היה אמור לקרות, וזה יקרה עוד הרבה פעמים, פשוט מטריף אותי. יש עוד 2 חבילות, וזה על מה שזה מתבזבז. זה כאילו... שחקן הבא הוא... מי זה? ליאור ז'אן... מה? מכבי יבנה? מה? למה לקבל שחקן של מכבי יבנה? מה? רגע, חכו שנייה. מכבי יבנה זה באיזה ליגה הם? ליגה לאומית? שלישית? מה זה? רגע, בוא נחפש מכבי יבנה. מכבי יבנה. הליגה לאומית. What the fuck? What the fuck? הדבר הכי הזוי, מה? What the fuck? What the fuck? שחקן הבא הוא... מי זה? סתיו פיניש! פעם. אני מקווה שעברתי את השם שלו, ליאור ז'אן. מקווה שעברת את זה נכון. גלומית, מה? טוב, שחקן הבא הוא... בוא נראה בזה. זה לא נכון, נו די כבר עם סופר סטרייק קשקס, וואו. די עם זה, זה פשוט מעצבן, זה פשוט מטריף. זה כזה, זה מעצבן. הסדרה כאילו ממש מעצבנת, היא מפגרת בטירוף, שאני לא ראיתי דברים כאלה בחיים. פשוט זה מעצבן אותי שקבלתי את הקלפי סופר סטרייקה. אני שונא סופר סטרייקה. שחקן הבא הוא... מי זה? הופה, נבחרת ישראל? דור חוגי, נבחרת ישראל הצעירה. דור חוגי במכבי פתח תקווה. אוקיי, לא יודע מה שחקן, אבל בסדר. אחלה של שחקן. שחקן הבא הוא... אוי, סבל של הפועל עכו. תשמע, זה לא שחוזר לי, אבל הפועל עכו בחיית. בוא, אני מאמר השנה הם יורדים ליגה. הפועל עכו יורדת לליגה לאומית. שחקן הבא הוא... אופה, לא ראיתי ילדים. בוא נראה מזה. במכבי פתח תקווה, נאור... הנה, כתוב את השם שלו פה למטה, לא הצלחתי להקריא. אוקיי חברים, זה הכל היום, אבל אני רוצה שוב לדבר על ליאור ז'אן. What the fuck? כאילו זה לא... רגע, אני רוצה לראות דקה, איפה נמצאת מכבי יבנה בליגה הלאומית? זה משגע אותי פשוט, משגע. ספורט 5, בוא נראה. כדורגל ישראלי. מי שרוצה לדעת
עכשיו אתלטיקו מדריד ברצלונה 1-1, לא יסתיים כמובן. בוא נראה ליגה לאומית. איפה נמצאת? מכבי פאקינג יבנה. אוקיי, הם לא מעל הקו הירוק, דבר ראשון. מכבי יבנה. מה? אני אפילו לא בצד. מכבי יבנה, הנה. מכבי יבנה מקום 12 בליגה לאומית. What the fuck? כאילו הם עם, בוא נראה, מכבי יבנה עם 26 נקודות. מה כאילו, what the fuck? אני לא מבין איך אפשר, כאילו, אני לא מבין, גם מסות מהדורה של שחקני ליגה לאומית, עד כמה השנה הם יכולים להידרדר. סופר סטרייקה, פעם היה גולדסטאר, פחות היה יותר טוב, אבל גם ליגה לאומית אתם עושים להם. ליגה לאומית, שחקנים בני 40 שם, שחקן בוא נגיד בן 30, 27 ככה, זה שחקן צעיר, חדש באריזות. תודה רבה לידידי צ'יקן, הקישור שלהם נמצא פה למטה. יאללה ביי. רוצים לפרסם את הערוץ שלכם? אוקיי, אז אם זה ערוץ סופר גולף כמובן, מאוד חשוב, אז גם הקישור של הסרטון להסברה של זה נמצא למטה. ביי ביי.